הבא יואב. ברוך הבא. אנחנו לא פשוט אחד איתן. כל טוב. גם שלא עושים את העבודה, אנחנו גם באים. תודה רבה. תודה לך על בטוח. תודה. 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 אחלה, תודה. אילן. תן לנו איזה תמונה. תן לי, תן שיראו שאני מכיר את ראשיות הליכוד. את האנשים שבאו. אנשי השטח. שטח. ראית איזה חתימה הביאה על הטופס, אחי? שלמתי, לאללה.